בסיבוב הראשון, אשדוד מנצחת 1-0 את מכבי חיפה באשדוד. אנחנו יוצאים לדרך, מכבי חיפה בתלבושת השחורה במועדון ספורט אשדוד עם התלבושת צהוב אדום. זה אולי הזדמנות אחרונה של פאוליניו להוכיח, וקשה לי לראות אותו נותן היום משחק גדול. רנאטו, הנה ההזדמנות, עכשיו רפאלו יכול לבעוט, אבל הבעיטה שלו הולכת החוצה. הוא ניסה לבעוט, יצאה לו מסירת רוחב, רוסו לא היה מוכן למסירה הזו. כבר רואים בתחילת המשחק את ההגנה של אשדוד, איזה הפקרות. רנאטו מקבל את הכדור, רפאלו מגיע, אף אחד לא רץ איתו, רוסו עומד בבת קטן עם רפאלו, והיה רואה טוב את רוסו שעומד בצד השני, מסירה טובה או הגבהה, רוסו יכול היה להסתיים את זה אחרת. דג'אני, הנה רביבו, הבאה של דג'אני, זה מגיע עכשיו לשריקי, הזדמנות טובה עכשיו לאשדוד, שוב רביבו עם ההגבהה למרכז, והכדור הולך גבוה, אבל יש שם עבירה, ומי שנגח שם זה וודרן. עכשיו רפאלוב, משאיר את זה לבוקולי, רנאטו לא בנבדל, ורנאטו כובש! 1-0 למכבי חיפה, רנאטו כובש את השער בדקה 11, שער חמישי העונה לרנאטו, והוא מעלה את חיפה ל-1-0. בואו נראה אם אין נבדל, אין נבדל במסירה, צודק הכוון ניסן דודי, וזה 1-0 עם הרבה אלגנטיות וטאץ' ברזילאי. הייתי אומר שער גדול של שחקן גדול, של שחקנים גדולים. איזה טאץ' של בוקולי לרנאטו שעוצר את הכדור ברגל ימין, לא בועט חזק, אדי יוצא מולו, מרים את הכדור מעליו. איזה רגש, איזה שליטה, איזה קורדינציה. תשמע, דיברנו על זה, אבל ההגנה של אשדוד, איזה חופש נותן לשחקנים כאלה כמו רנאטו, כמו בוקולי, כמו קאטה, נשאיר להם מרחב מחיה כזה, זה לא ייגמר ב-1-0 אם זה יימשך ככה. הנה מסודי, רביבו מתפנה בצד ימין, הכדור הולך אליו, מסירה טובה וזה יכול להיות מצב טוב לשער. הנה הגבהה, וודרן לא מגיע לכדור. עכשיו ג'קול, 20 מטרים מהשער, מכין את רגל שמאל, איזו עדיפה של דודוביץ', יופי של בעיטה של ג'קול שהולכת הישר אל בין החיבורים, אבל דודוביץ' מוכן ומזומן לבעיטה הזו, הוא עודף אותה לקרן. ומסיללה מכשיר את זה לקטן, טובול מכשיל את קטן, ולטובול יש צהוב, וטובול יקבל עכשיו את הכרטיס הצהוב השני, ופרוסט בודק, ועכשיו יהיה גם כרטיס אדום. טעות גדסה מאוד של אדיר טובול, מיותר מאוד מבחינתו. קטן מקבל את הכדור, רוחב של קטן, ולשער עצמי של יאשר בדרה. ושער של רנאטו, תסתכל טוב, רנאטו, הכדור עם הקליץ', פוגע בו הכדור, בוא נראה את זה שוב. תכף נקבל את ההילוך החוזר ונראה האם זה וודרן או רנאטו. כדור הרוחב של קטן, מגיע עוד רגע. בואו נראה מי דוחק אותו, רנאטו לא מגיע, וודרן כובש. חדקת, וודרן נשאר עצמי, רנאטו עושה את הקליץ'. אבל אתה יודע למה אני מתרגז על מכבי חיפה? כי בשתי דקות, בדקה האחרונה, ראינו איך הקבוצה הזאת מגיעה למצבים ויכולה להפקיע שם. אז אומנם זה לא רנאטו, זה וודרן ושאר עצמי, אבל המבצע של קטן ורנאטו קודם שלא יסתיים שם, מוכיח איזה יכולות יש להם, אבל הם לפעמים כל כך משחקים לאט ולא רוצים לדרוש, שאני ממש לא יכול להבין את זה, איך מכבי חיפה, קבוצת כדורגל, לא רוצה להפקיע שערים וליהנות מזה. עכשיו תראה איזה הצטרפות של שחקני חיפה, ואין כאן נבדל, ומסיללה הולך לבד מול השוער, מסיללה יכול למסור, ומסיללה כובש את השלישי לזכות מכבי חיפה בתוספת הזמן, 3-0. פתאום זה נראה קל, פתאום חיפה נראית שמחה, והפנים של אלון חזן אומרות הכל. איזה מסירת עומק, אבל המסירה הזו מגיעה בגלל שיש הרבה מאוד תנועה בהתקפה של חיפה, בהתקפה הזו, ומסיללה כובש את השער,
שער גדול ראשון שלו עונה בחיפה, שער גדול של מסיללה, היחידי שהבין שכדי לכבוש שער צריך לצאת מאחור ולא משנה באיזה עמדה. אני חושב שהיה לו משחק גדול למסיללה, הוא בא מאחור, הוא רואה שיש לו מקום להגיע מול השער, הוא יוצא, הוא לא מפחד, הוא מקבל כדור, הוא עובר את בדרן, רואה כמה רוסו שמח. תשמע, היחידי שאני יכול להגיד לך במחצית השנייה ואולי בכל המשחק שהבין שאפשר לנצח בתוצאה כמו אנו כל הזמן עזר ותאמר בהתקפה, אני חושב לטעמי השחקן הכי טוב היום בחיפה. בוא נראה את הכדור החופשי. הצחקתם את ניר דודוביץ', שריקי, הצחקת אותו. סיום המשחק בקריית אליעזר, 3-0 למכבי חיפה מול מועדון ספורט אשדוד. ואלון חזן לא יודע איך יוצאים מהמצב הזה.